כבר שנים ארוכות ניתנת התייחסות מיוחדת לבני הדור השני לשואה. בני הדור השני מוגדרים כמי שגדלו או חונכו בבית אשר אחד ההורים או שניהם ניצולי שואה. לאחרונה נוצרו מסגרות אימון מיוחדות המיועדות לבני הדור השני. ואני רוצה לומר שלום למאמנת האישית דליה קרון. יש מאפיינים משותפים לבני הדור השני? בהחלט. יש הרבה מאפיינים משותפים. אנשים שמתאפיינים בצורך לרצות, בצורך להיות מופנמים, במקום של לדאוג ולעשות למען אחרים לפני שהם עושים לעצמם. כל מערכות היחסים שלהם כנראה השתבשו בגלל הגדילה בבית מסוים שכזה, וככה מתנהלים כל החיים. מצפים מבני דור שני לגדול לתוך הזיכרון ובעיקר להנחיל אותו לדור הבא? גם אם לא במודע, כן. כן. חלקם גם נקראו על שם אנשים שנספו בשואה, ומה שנקרא נרות זיכרון, מה שעוד יותר מקשה, מה שעושה עומס גדול יותר על אותם אנשים במהלך החיים. למה בני דור השני זקוקים לאימון יותר מאנשים שהם לא דור שני, לניצולי שואה? הם לא זקוקים יותר לאימון, אבל הם זקוקים לאימון. כי אנשים שגדלו והתעצבו והיום הם סביב גיל 50 בצורה כזאת, ויש לפניהם עוד הרבה שנים. כדאי שגם בנקודת זמן הזאת יעשו משהו. זה אף פעם לא מאוחר מדי, וכשמבינים ועושים, אז זה יכול לתת עוד הרבה שנים יפות קדימה. אז אם אתה מרגיש שיש לך, נאמר, מבוי סתום או מקומות לא פתורים, ואתה מחליט לקחת אימון, מה אתה צריך לדעת? למה אתה צריך להתכונן? להיחשף ולהתאמת. כשכל הזמן מובילה אותנו הידיעה והמחשבה שהחיים אחר כך יהיו יפים יותר, טובים יותר, נוחים יותר. איך מתנהל אימון כדי שנדע באמת איך להיערך לסוג כזה של פעילות משותפת עם מאמן או מול מאמן? קודם כל, אני נוהגת לפגוש כל מתאמן לפני תהליך האימון. לעשות פגישת היכרות, לבדוק את התקשורת בין שנינו, לראות אם באמת הוא מתאים לאימון, או אולי צריך טיפול, אני לא אגע במישהו שצריך טיפול, ולבדוק את רמת הציפיות, כדי שהמתאמן יבין מה הדרך שעומדת לפניו, ולאן הוא יכול להגיע, שלא תהיינה אי הבנות. לפי התשובה שלך, אני יכולה גם להבין שאורך אימון הוא מאוד אינדיבידואלי. מאוד, מאוד. לא יכול להיות אימון מקובע. יש אנשים שבשיחה אחת פתאום מתפזר הערפל שהיה מסביב למקומות לא פתורים, ומתקבע ואור חודר לחייהם והכל שונה, או שזה תמיד תהליך? אנחנו קוראים לזה תובנה. זה תמיד תהליך. יכולות ליפול הרבה תובנות בתוך התהליך. אבל תובנה חייבים לעבד ולהבין מה קורה פה. לא סתם זה נפל, מאיפה זה נפל ומה אני עושה עם זה קדימה. את האימון עושה בין ה-50 ילד, ילדה של ניצולי שואה, לבדו או יחד עם מוריו? לבד. תמיד לבד. האימון הוא לבד, הוא אישי. יש הבדל בין בני הדור השני ששמעו סיפורי זוועה, לבין כאלה שחיו בצל הסיפורים, אבל לא שמעו דבר, רק ראו את העיניים, שמעו את הקולות, ראו את הנדודים בלילה. יש הבדל גדול. מי שלא שמע חי בתוך איזשהו סוד, בתוך משהו נעלם. כילד מאוד קשה לשאת סוד, מאוד קשה שמשהו נמצא מתחת לפני השטח. באותה מידה קשה גם לשמוע סיפורים. ילדים, הדמיון שלהם מאוד גדול, והם לא תמיד מפרשים את זה למקום הנכון. לכן, אם זה לא יהיה סיפורים, אלא באמת עובדות ואמיתות, יותר קל להתמודד עם זה. יש תחושה שבני הדור השני צריכים לפצות את ההורים שלהם על אובדנים, אולי אפילו אובדן נעוריהם. יש אנשים שהגיעו למחנות השמדה בגיל 6, נשארו שם עד גיל 10, יש כאלה שהיו בני נוער ובעצם נגזלו מהם השנים המאוד יפות של מסיבות וחברויות. האם אנחנו נושאים על עצמנו את הנטל הזה של לפצות על נעורים שנגזלו? גם את הנטל הזה, כן. גם את הצורך לפצות מה שנגזל מההורים שלנו. בדרך כזו או אחרת גם נגזל מאיתנו כשגדלנו עם הורים כאלה. ואולי גם העברנו את זה לדור הבא.
זה מקום שעוד לא חקרו עד הסוף. ממה שאת יודעת, אחרי טיפול בכמה וכמה מאומנים, זה תהליך שצריך לשמר? זאת אומרת, עברת את האימון, יצאת לחיים אחרים עם תובנות חדשות, אבל אתה צריך לתחזק את זה בשיחות פה ושם? כן. בלהבדיל מאימון אחר, אימון אחר הוא אימון שהוא מאוד מקדם ומעצים, מביא למקום חדש ומשם פורצים חיים חדשים. במקום הזה כן, יש צורך לשמר גם אחת לכמה שבועות. דליה קרון, תודה רבה לך. תודה.